ידוע שבכפר חסידים, באותם השנים הראשונות, חסידים שעבדו את האדמה, לא היו כמו הרבה דתיים היום שלא עובדים, הם עבדו ברצינות, וגם השם זה מלא לארץ ישראל. אבל הרובד היה רובד. ומלא, אבל גם אחרי זה. עכשיו, הייתה תקופה ארוכה של רעב. לא היה לך. איך אני זוכר את התקופה הזאת? אני הרבה יותר, אני רק זוכר את שמחה שלי, שמחה, שהיא לא קיבלה. כן, לא יודע. ומי שלא היה חבר, אחר הבנתי.